אנחנו נקרא פרשת משפטים. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. כי תקנה עבד עברי, שש שנים יעבוד, ובשביעית יצא לחופשי חינם. אם בגפו יבוא, בגפו יצא עם בעל אישה הוא, ויצאה אשתו עמו. אם אדוניו ייתן לו אישה וילדה לו בנים ובנות, האישה וילדה תהיה לאדוניו, והוא יוצא בגפו. ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בנו לצא חופשי. והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו לדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע ועבדו לעולם. טוב, אחי ימכור יש את ביתו לעמה, כן, יש הרבה משפטים, הרבה דינים, שבין אדם לחברו. עולם לא יכול לעמוד בלי משפט. השלושה דברים העולם עומד על, על הדין, על החסד ועל השלום. עולם חייב לעמוד בדין, חייב להיות מציאות של דיינים. אפילו בשבע המצוות בני נוח, שהתורה מצווה את הגויים, יש להם בפנים. מה עם שבע המצוות בני נוח? בואו נמנה אותם. א', ב', ג', ד', ועוד שלוש עבירות החמורות. א', עבר מן החי, אסור להם לאכול עבר מן החי. לא צריכים את הרב מחפוד שישחט להם. תן לו מכה בראש, יערוג אותו, לא משנה, יוכל אחרי זה. ב', ברכת השם, לא לקלל חלילה כלפי מעלה ברמינן. ג', גזל, אסור להם לגנוב. ד', דינים, חייבים למנות לעצמם דיינים. לא לפי שולחן ארוך, אבל ימנו לעצמם דיינים. אחר כך זה עבודה זרה, גילוי שפיכות דמים, זה שבע מצוות בני נוח. ארבע ושלוש. אז יש להם בתוכו גם דינים. למה? עולם בלי משפט זה חורבן. הגמרא אומרת, לעולם הווה מתפלל בשלומה של מלכות. אפילו תגיע מחוץ על הארץ, המלך שם הגוי, תתפלל בשלום המלכות. למה? שילמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. אתם יודעים מה שזה? אחד יאכל את השני. שיש שוטר, מלך במשפט יעמיד ארץ, אנשים מפחדים להשתגע. הלו, תפוס אותו, יגרס בחצת שיניו, יגמור לו את החיים שלו. פחד, פחד מהכלא. אתם יודעים, היו אומרים שהיום אחד הדברים הטובים שיש בעולם זה האטום, האימה הגרעינית. זה בולם אנשים מלהשתגע. הוא יודע, אם יתחיל להשתגע, יקבל אחד, ישלחו אותו ואת כל העם שלו לעזאזל למדבר. הוא עזוב אותי, לא מתעסק. האימה הגרעינית יש לה גם כן כוח, הרתעה. אף על פי שכל אחד לא ילך מיד ככה, אתם יודעים, אף אחד לא ישר לוחץ, זה לא גרעינית, זה לא גרעינים של שבת, זה לוחצים, זה השם יצילנו. יש פה חשבון, אבל אם אתה תשתגע יותר מדי, והוא ראה לו בלען, נדחק לקיר יותר מדי, נחיצה אחת, תראות למדינה שלך. וזה לא בדיחה, זה גרעינית, זה השם יצילנו, זה השלכות לשנים, זה קרינות, זה שלא נדע, זה בעיות לעולם, זה צרה צרורה, אז כל אחד חושב הרבה פעם, הרבה לפני שהוא עושה. גם אדם שיודע ש... אתם יודעים, בן אדם לא אכפת לו, לא אכפת לו, מדבר בנהיגה. קבל פעם אחת 1,000 שקל, ופעם אחת קבל עוד פעם איזה בוכתה, פתאום ידפקו לו, לא יודע איזה מחיר ואיזה נקודות, ואיזה יקחו לו את הרישיון. הוא יקבל זרם שהוא יגע בטלפון. הוא ירעד. זה יקר לי. הוא מפחד. הוא יודע, אדוני, זה יעלה לי יקר. לכן, המשפט מעמיד את העולם. מלך במשפט יעמיד ארץ. אז זה השלושה דברים העולם עומד על הדין, על המשפט ועל השלום. זה דברים שמעמידים את העולם, זה צריכים לדעת שזה נצרך, אבל. והאבל הוא גדול וענק, רבותיי. שאנחנו מסתכלים על צדק משפטי התורה. איך התורה שופטת משפט צדק ושפטו את העם, אנחנו נראה בפרשת שופטים, הלאה קדימה בתורה, שופטים ושוטרים תתן לך בכל שעריך. אשר אדוני יכול לתת לך לשבטיך ושפטו את העם משפט צדק. לא תתה משפט, לא תכיר פנים ולא תיקח שוחד. כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. צדק, צדק תרדוף למען תחיה וירשת את הארץ אשר אדוני יכול לתת לך. משפט? הגמרא במסכת סנהדרין אומרת. כל דיין שדן דין אמת לאמיתו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. כל דיין שדן דין אמת לאמיתו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. הגמרא אומרת, כל דיין שבא למשפט צריך להרגיש כאילו חרב מונחת לו בין ירחותיו. לפחד, לרעוד, הלו, תתפלל לקדוש ברוך הוא שאתה לא תגיע חלילה למשפט מרומה, למשפט שמעוות. היו רועדים שופטי ישראל. היה רבי חיים כפוסי עליו השם, כמדומני זה היה הוא, מפחיד. הוא, אתם יודעים מה זה שוחד. מר מינן, בן אדם שקבל שוחד, שם יצילנו. זה... הוא לא יכול, גם אם הוא ירצה, הוא לא יכול לשפוט צדק. אוטומטית, הלב שלו מוטה
לכיוון של זה שנתן לו כסף. אוטומטית, זה לא יעזור כלום. חז"ל אומרים, מה זה שוחד? שהוא חד. מה זה שהוא חד? חד? כמו סכין חדה? לא. חד, שהוא חד. מי זה הוא חד? הוא והוא נהיים אחד. זה שקיבל את הכסף וזה שנתן את הכסף נהיים באותה דעה. אוטומטית הלב שלך נמשך אליו. אם אני והוא עכשיו באים לדין ואומרים לי שאני אהיה דיין על המשפט שלנו, זה הוגן? יש סיכוי שאני אגיד שהוא צודק? בחיים לא. זה שוחד, שהוא חד. אתה והוא נהייתם אחד. יותר מזה, השוחד עובד בדרך כזאת שאפילו אם האדם לא יודע שהוא קיבל כסף, הלב שלו אוטומטית נמשך לשם. שוחד, הוא מדביק, הוא מעביר את העיניים.